אתה רוצה? תגיד שולץ, אתה לחוץ? אתה לחוץ? בטח שאני לחוץ. אני פיצוץ. אוקיי. ברזל, כן? ברזל. יורד במים? פלדה קונבנציונלית אף פעם לא יורדת במים. הפלדה ירדה. יופי. חשמל יורד במים? פורטיס? איפה אתה פורטיס? פורטיס? איפה אתה פורטיס? פורטיס אני לחוץ פורטיס? פורטיס אני נלחץ פורטיס? פורטיס אני חייב לצאת פורטיס? אני לחוץ פורטיס? פורטיס אני פיצוץ? אני לחוץ פורטיס? פורטיס! איזה חרא של טיסה הייתה לי. יופי פה, אה? זהו חופש חדונתי לחידוד החדות ושיפוץ השפיץ, חישול הפלדה, שימנון הצירים ושיזוף החול. מי זה? זה המחדד. חד, אה? חד מאוד. וזה נראה לך חד? הדבר היחידי שחד זה אני. חידדו אותך, אה? אני נולדתי חד. יופי פה. אתה נהנה פה? ההנאה היא אלמנט מתחדד של חילוף מחדדים בחלל הגזור. שולץ, יש לך משהו לעשן? יש לי בדיל חד פעמי ורב שימושי. בדיל זה דבר מסוכן, לעשן בדיל? רובוט 212 הביא בדיל לעישון. אוי ואבוי, אני לא יודע מה אני אעשה איתך. אני מודאג מאוד. אני אשאר פה לבד, שולץ. אל תעשן את הבדיל הזה. שולץ!
יקר, זה זמן ניכר, ואתה לא ילד כבר. שולץ יקר, נשק את כל הליצנים, חבק חזק את כל החברים, ולך בדרך הקצרה בלי שום בושה, כי אין אמת קדושה, כי אין תקווה, אין תקווה. שולץ יקר, שולץ יקר, אוי שולץ יקר, שולץ יקר, שולץ יקר, שולץ יקר, נה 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 נה, שולץ יקר, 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 שולץ יקר.